לקחת זריקה, ג'אמפי דרך כל ההגנה וסל ראשון של דורון ג'אמפי בזריקה טובה. 4-4, 12, 11 דקות 45 להפסקה. דורון ג'אמפי לשלוש מול שמירה והכדור טוב, סל ראשון לשלוש של דורון. 19-16, 11 דקות וחצי. 16 נקודות, הנה חוטף עכשיו סני דיפניו את הכדור. השתיים שלו מקבלות תשואות גם מאיתו וגם מפלורס. 7 נקודות היתרון של ברצלונה. המשחק קודם בספליט. השחקנים הגבוהים שומרים על שחקנים, בעיקר אמורים הדברים לגבי מגי וברלו, הם שומרים על סיביליו וחימנז, שהם רחוקים מן הסל, ויש להם בעיה בצד הראשון לסגור את השחקנים המהירים מהם יותר, בעיקר אמורים... והכדור שלו טוב, סל בחורה לווילי סים. סים נחתב על ידי סיביליו פעם אחת, דורון עכשיו לשתיים, יש לו 35-28. זה היה סל קשה קשה, לקח שתיים, שתי דקות אולי קצת פחות בין הסל האחרון של מכבי לסל. וייטרס מוציא את הכדור לקוסטה, סן אפיפניו. קוסטה נותן שם לווייטר את הכדור. 17-11, ממתין, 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 ומחליף אותו פנימה, ו-39 לברצלונה. קן ברלו, דורון ג'אמפי וקווין מגי. דורון בכניסה טובה. 42-37. קבוצה גדולה. סן אפיפניו. משפר את המאזן שלו. 6 נקודות עכשיו לפואן אנטוניו סן אפיפניו. עיבוד כדור גנטי, אבל יודע לשחק. סים, עולה 3 נקודות. 61-49. 9. קן ברלו. לבן מרסר. 2 נקודות לבן. 10 בסך הכל. מכבי עובר סוף סוף את 50 הנקודות. 65-51. 10 דקות 42. סיביליו. מחתיר את 3 כדור חוזר חימנז, ועוד פעם. עכשיו זה. סולו סבאל, שניצח את דמבוס בשל של השנייה האחרונה. מעלה את ברצלונה ל-68-51. ביפין עושה זה 2. יפה, דניאל, וכדור חוזר בהתקפה. מציג 2 נקודות. המצב כדור טובה מאוד של אבן מרסר, וכן ברלו קולע 2, מכבי עולה ל-62. ברצלונה תגיע קרוב לוודאי לגמר. בואו נקווה שהקבוצה שהיא תפגוש שם תהיה מכבי תל אביב, ואז יהיה הקרב השלישי והמכריע באמת. התוצאה, אני חושב, היא הסיכום הטוב ביותר. ברצלונה למעשה שלטה בכל הקטגוריות. אפשר היה לראות זה בעין, אפשר לראות את זה במספרים. מה שאומר יותר מכל הוא 25 נקודות של ברצלונה בהתקפות מפרצות, לעומת 5 בלבד של מכבי תל אביב, ומפיגור כזה קשה מאוד לחזור. והשעון נעשה עכשיו על 0-0-0, והמשחק מסתיים 94 לברצלונה, 70 למכבי תל אביב. הפסד לא נעים למכבי תל אביב כאן בברצלונה. האיתו והקבוצה שלו בדרך קדימה לחצי הגמר עם מאזן של 8 ניצחונות ו8 משחקים. הקהל מריע לברצלונה בסן אפיפניו. סולו סבאל עם 22,
אבי עם 18, סימנס 16, סיבידו 17, וייטר 18. במכבי תל אביב, קווין מגיע עם 10 נקודות בסך הכל. פרלו 13, ג'אמפי 13, מרסר 12, סימפ 10, ליפין 7, נקודות פה ושם, וזה לא כל כך משמעותי.